סלט גורגונזולה ואגוזי מלך וכורמלים, זאת מנה שאוכלים בדרך כלל במסעדות. בואו נלמד איך להכין אותה גם בבית. בואו נתחיל. נפזר שכבה של סוכר על מחבת, וברגע שנוצר קרמל נוסיף אגוזי מלך, נערבב עד לציפוי מוחלט, וברגע שזה מתקרר נקצוץ ונניח בצד. נכניס את כל מרכיבי הרוטב יחד לתוך צנצנת, נשקשק אותה, ואז נקבל רוטב חלק ואחיד. התפקיד של המיונז כאן היה לקשור את כל המרכיבים יחד. וכל מה שנותר לנו כרגע זה רק להרכיב את הסלט. נכניס לקערה רחבה את כל הירקות שלנו. יש לנו חסה ואינדים, מלפפון ואגס. נזכור להכניס את האגוזים שקרמלנו, גבינה כחולה שהיא חשובה מאוד בסלט, ואת הרוטב הנהדר שהכנו. בתיאבון ונתראה במתכון הבא.